כי שאלת אותי מה נתן לי להאמין שיש גז בחופי מדינת ישראל, אז אני לא עוסק באמונות, אני עוסק במדע, מדע שימושי, ולפי כל הקריטריונים המקובלים בנושא של חיפושי נפט וגז, אני בשלב מסוים הגעתי למסקנה שהסיכוי הגדול צריך להיות דווקא בים העמוק, מכיוון ששם ישנם תנאים שבהם, אכן גם צדקתי, ניתן למצוא את הגז. עם הרשויות בגדול לא היו שום בעיות. מחלקת הנפט הוא הגוף המקצועי שהיה במשרד התשתיות הלאומיות, או היום משרד האנרגיה. גוף שמונהג על ידי גיאולוגים, אנשים שעוסקים בחיפושי נפט, והם עשו כל מה שלאל ידם כדי לסייע למחפשים לאורך כל השנים. אני יכול להעיד שמשך עשרות שנים שאני עסקתי בנושא, אני וחבריי הרבים, שלאט לאט מהלך השנים התמעטו, מכיוון שלא היו הצלחות, ספגנו קיטון גדול מאוד של לגלוג וחוסר אמונה מהציבור, ובלי הציבור שישקיע כסף, אי אפשר לבצע את הקידוחים. אנשים לא רצו להאמין, ופה בבית המילה היא להאמין, לטיעונים של מעט בעלי המקצוע שאמרו שיש סיכוי. אני לעתים גורס שאומץ לב אזרחי הוא דבר מה הרבה יותר קשה מאשר אומץ לב צבאי. ואולי זה מתקשר בכלל לכל נושא שקוראים לו איכות השלטון.